שלום וברכה, מסכת כתובות דף ע"ח, בשעה טובה אנחנו מתחילים פרק שמיני. ראשית נזכר בהגדרה של נכסי מילוג. האישה באה עם נכסים, הן נכסים דלא ניידה, דהיינו קרקעות, והן מטלטלים, והבעל זכאי ליהנות מן הרווחים המופקים מהם, אולם גופם של הנכסים הללו, דהיינו הקרן, נותר שייך לאישה והם אינם בבעלות הבעל. זכותו של הבעל ליהנות מהרווחים מוגבלת כל עוד הם נשואים בלבד. והמשנה הולכת לפרט באיזה אופן יכולה האישה למכור את נכסי המילוג בארבעת האפשרויות הבאות. ואומרת המשנה, האישה שנפלו לנכסים עד שלא תתארס ונתארסה אחר כך, מודים בית שמאי ובית הלל שמוכרת ונותנת וקיים, דהיינו שלכתחילה היא יכולה למכור את הנכסים. אפשרות שנייה, שנפלו לה הנכסים מי שנתארסה, במקרה כזה בית שמאי אומרים תמכור לכתחילה כל זמן שהיא ארוסה, ובית הלל אומרים לא תמכור לכתחילה. אלו ואלו מודים, דהיינו מודים בית הלל לבית שמאי שאם מכרה ונתנה המחר קיים. ועל האפשרות הזאת אמר רבי יהודה, אמרו חכמים לפני רבן גמליאל, הועיל וזכה באישה לא יזכה בנכסים? הרי הבעל זכה בארוסתו, אז מדוע שלא יזכה בנכסים? ואומר רש"י שיש התלבטות בגמרא לאיזה חלק מתייחס המשפט הזה. האם הוא בא רק כקושיה על דברי בית שמאי שאמרו שמותר לה למכור את הנכסים לכתחילה, או שהוא בא להקשות גם על הדיעבד לבית הלל שאמרו שבדיעבד היא מכרה ונתנה מחר קיים? אמר להם רבן גמליאל לחכמים, על החדשים אנו בושים, דהיינו על הנכסים שנפלו לאחרי שהיא נישאת אנו בושים, זאת אומרת אנו תמהים מה ראו חכמים לומר שאם מכרה ונתנה הבעל יכול להוציא מיד הלקוחות, כמו שתאמר המשנה בהמשך שהרי בנכסי מילוג גוף הנכסים שייך לאישה. אלא שאתם מגלגלים עלינו את הישנים, ואתם רוצים להחמיר ולומר שגם הנכסים הישנים שנפלו לה לפני שנישאת היא לא תוכל למכור אותם. וממשיכה המשנה לאפשרות השלישית, נפלו לה הנכסים מי שנישאת, אלו ואלו, דהיינו בית שמאי ובית הלל מודיעים שאם מכרה ונתנה גם בדיעבד זה לא תופס שהבעל מוציא מיד הלקוחות. אפשרות רביעית, אם נפלו לה הנכסים עד שלא נישאת, כגון מי שנתארסה או אפילו קודם לכן ונישאת אחר כך, רבן גמליאל אומר אם מכרה ונתנה בדיעבד המחר קיים. ועל כך אמר רבי חנינא בן עקביא, אמרו חכמים לפני רבן גמליאל, הועיל וזכה באישה שהרי הוא נשא אותה לאישה, אז מדוע שלא יזכה גם בנכסים? ומדוע אתה רבן גמליאל אומר שבדיעבד אם מכרה ונתנה המחר קיים? אמר להם רבן גמליאל לחכמים, על החדשים אנו בושים, אלא שאתם מגלגלים עלינו הישנים? שלא מובנת לנו תקנת חכמים לגבי נכסים חדשים שנפלו לאחרי שנישאת, מדוע הבעל יכול להוציא מיד הלקוחות? אז אתם רוצים להחמיר גם הנכסים שנפלו לה לפני שנישאת? וממשיכה המשנה, רבי שמעון חולק בין נכסים לנכסים, שיש נכסים שהיא לא יכולה למכור אחרי הנישואין, ויש נכסים שהיא כן יכולה למכור אחרי הנישואין. והוא מפרט, נכסים הידועים לבעל לא תמכור, ואם מכרה ונתנה בטל, אבל נכסים שאינן ידועים לבעל, עונה לכתחילה לא תמכור אותם אחרי שנישאת, ובכל זאת, ואם מכרה ונתנה, קיים המחר. ונסכם את המשנה בעזרת הטבלה הבאה. אישה יכולה לזכות בנכסי מילוג, או לפני האירוסין, או בין האירוסין לנישואין, או אחרי הנישואין. באפשרות הראשונה שהביאה המשנה, האישה זכתה בנכסי המילוג לפני האירוסין, ולדעת כולם, היא מוכרת ונותנת לכתחילה. באפשרות השלישית שהביאה המשנה, האישה זכתה בנכסי המילוג אחרי הנישואים, וגם כאן אין מחלוקת שאם מכרה, הבעל מוציא מיד הלקוחות. נחלקו בית שמאי ובית הלל באפשרות השנייה, כאשר זכתה האישה בנכסי המילוג בין שלב האירוסין לנישואים, והיא מכרה אותם בעודה מאורסת, שלפי בית שמאי מותר לה לכתחילה למכור אותם, ולפי בית הלל אסור לה לכתחילה למכור אותם, אבל בדיעבד אם היא מכרה, המחר קיים. ועל האפשרות הזאת הביאה המשנה את דברי רבי יהודה, מה אמרו חכמים ומענה להם רבן גמליאל. על האפשרות הרביעית, שהאישה זכתה בנכסי המילוג בין שלב האירוסין לנישואים, אבל היא מכרה אותם רק אחרי שנישא, הביאה הגמרא את דברי רבן גמליאל שבדיעבד המחר קיים, ועל כך הביאה את דברי רבי חנינא בן עקביא, שלכאורה חוזרים על מה שאמר רב יהודה, מה אמרו חכמים ומענה להם רבן גמליאל. ולבסוף הביאה המשנה את דברי רבי שמעון שחילק בין נכסים ידועים לנכסים שאינם ידועים. ושואלת הגמרא, מה ישנה רישא דלא פליגי ומה ישנה סיפא דפליגי? מדוע במקרה הראשון מודים בית הלל לבית שמאי לגבי נכסי מילוג שנפלו לה לפני שהיא התארסה שמותר לה למכור לכתחילה, אבל לגבי המקרה השני על נכסי מילוג שנפלו לה אחרי שהיא התארסה אמרו בית הלל שלא תמכור את הנכסים לכתחילה? שהרי בשני המקרים, בשעה שהיא מוכרת את הנכסים, היא כבר מאורסת לו. ומה זה משנה? מתי היא זכתה בנכסים? והרי אדרבה, אם היא זכתה בנכסים לפני שהיא התארסה, יש יותר צד לומר שעל דעת זה הוא יירס אותה. ודווקא לגבי האפשרות הזאת אמרה המשנה שהוא רק כוחו של הבעל,
שאפילו לפי בית הלל יכולה למכור את הנכסים לכתחילה. מתרצת הגמרא, אמרי דבר רבי ינאי, בבית המדרש של רבי ינאי אמרו, רישא בזכותה נפלו, סייפא בזכותו נפלו. ברישא שהנכסים נפלו לפני שהתארסה, הבעל עדיין לא היה זכאי בשלה, כמו שהוא לא היה זכאי בה, אלא רק היא עצמה. ולכן גם לפי בית הלל, מותר לה לכתחילה למכור את הנכסים. בסייפא לעומת זאת, שהנכסים נפלו לאחרי שהתארסה, הרי כבר זכה בה הבעל, וממילא הוא זכה גם בנכסיה. ולכן אמרו בית הלל שלכתחילה לא תמכור. מקשה על כך הגמרא, אם בזכותו נפלו, אז כי מכרה ונתנה, המאי קיים. שאם אתה אומר שבשלב האירוסין הוא כבר זכה בה ובנכסיה, מדוע מודים בית הלל לבית שמאי שאם מכרה ונתנה, המכר קיים? אלא מתרצת הגמרא, ברישא ודאי בזכותה נפלו. בסייפא לעומת זאת, אימר אולי נאמר בזכותה, אימר אולי נאמר בזכותו. ולכן בסייפא לכתחילה לא תמכור, אבל אם מכרה ונתנה, קיים. דהיינו, אם נפלו לה נכסים לפני שהתארסה, אז ודאי בזכותה נפלו הנכסים, שהרי הוא עדיין לא היה זכאי בה, וממילא לא בנכסיה. אבל כאשר נפלו הנכסים אחרי שהתארסה, יש לנו ספק על עצם המצב, האם זה יבוא לידי נישואין או לא. ולכן מצב של אירוסין נקרא בעצם ספק נישואין. ולכן לכתחילה שלא תמכור את הנכסים, כי רוב האירוסים כן באים לידי נישואין, אבל אם מכרה ונתנה המכר קיים, שהרי בסופו של דבר אין ספק מוצאים מדי ודאי, והיא ודאי מוחזקת בנכסים, והוא נחשב רק כספק, שהרי יש מצב שיבוא לידי נישואין, ויש מצב שלא. ציטוט מהמשנה, אמר רבי יהודה, אמרו לפני רבן גמליאל. אומרת הגמרא, איבעיה להו, נשאלה להם השאלה, בעניין שאלת החכמים שהביא רבי יהודה, האם הם התכוונו לשאול על לכתחילה או הדיעבד? הוא מסביר רש"י, האם הם התכוונו לשאול על לכתחילה, דהיינו על דברי בית שמאי שאמרו שמוכרת לכתחילה את הנכסים, ויקשו על כך חכמים, שהואיל והוא זכה באישה משהירסה, אז מדוע שלא יזכה בנכסיה? אבל השאלה שלהם היא רק על דברי בית שמאי, והם מודיעים שאם האישה מכרה את הנכסים, אז בדיעבד המכר קיים כדברי בית הלל. או אולי הם באו לחלוק אפילו על דברי בית הלל שאמרו שבדיעבד חל המכר, שהואיל וזכה באישה כשהרסה, ודאי שזכה בנכסיה, וממילא המכר בטל. הפכנו דף, מביאה הגמרא, תשמע בו שמע הוכחה. דתניא, שכך שנינו בתוספתא. אמר רבי יהודה, אמרו חכמים לפני רבן גמליאל, הואיל וזו אשתו וזו אשתו, גם הנשואה היא אשתו וגם הארוסה היא אשתו, אז צריך להשוות את הדינים. מה נשואה שנפלו לה נכסים אחרי שנישאת? זו מכרה בטל. אז אף זו שנפלו לה נכסים כשהיא ארוסה, יהיה מכרה בטל, אפילו כשהיא עודנה ארוסה. שהרי בשני המקרים הוא זכה באישה. ועל כך אמר להם רבן גמליאל, על החדשים אנו בושים, אלא שאתם מגלגלים עלינו את הישנים? הוא מסביר רש"י, אתם חכמים מסתמכים בשאלה שלכם על דין הנכסים שנפלו לאישה נשואה אחרי שהתחתנה, שאמרה המשנה שמכרה בטל. אבל על עצם הדין הזה אומר רבן גמליאל, אנו בושים שמכרה בטל, שהרי גוף הקרקע בנכסי מילוג שייך בסופו של דבר לאישה. ואתם חכמים עוד באים להוסיף ולומר שגם נכסים שנפלו לה כשהיא ארוסה יהיה מכרה בטל? עד לכאן דברי התוספתא, ואומרת הגמרא שמה מינה דיעבד כאמר שמה מינה, שמסיקה המשנה מלשון התוספתא, שחכמים אמרו לרבן גמליאל אף זו מכרה בטל, שקושייתם הייתה מכוונת על דעת בית הלל, שאסרו על האישה למכור את הנכסים לכתחילה, אבל בדיעבד אמרו שאם מכרה את הנכסים המכר קיים. מביאה הגמרא את המשך דברי התוספתא, תניא, אמר רבי חנינא בן עקביא, לא כך השיבן רבן גמליאל לחכמים. דהיינו, מה שאמר רבי יהודה שענה רבן גמליאל לחכמים, זה לא היה כשהם דנו לפניו במוכרת בעודה ארוסה, שהרי תשובה ניצחת יש כאן כלפי טענתם, שלא שייך לדמות ארוסה לנשואה, שהרי אם אמרתם בנשואה שמכרה בטל, הסיבה שכן בעלה זכאי במציאתה ובמעשה ידיה ובהפרת נדריה באופן בלעדי. אבל האם תאמרו אותו דבר בארוסה, שאין בעלה זכאי לא במציאתה ולא במעשה ידיה, ובנוסף לכך ולא בהפרת נדריה לבדו? אלא אם כן אביה מצטרף עמו כדי להפר את נדריה. וממילא יש כאן הבדל ברור בין ארוסה שהיא יכולה למכור את נכסיה בדיעבד, לבין נשואה שהיא מכרה את נכסיה הבעל מוציא מיד הלקוחות. אמרו לו חכמים, רבי, מכרה עד שלא נישאת, במקרה כזה אכן נראים דבריך שאכן בדיעבד המחיר קיים. אבל במקרה שנישאת ואחר כך מכרה את הנכסים שנפלו לקודם הנישואי, מהו הדין? אמר לו רבן גמליאל, אף זו מוכרת ונותנת וקיים. דהיינו שלכתחילה היא יכולה למכור את הנכסים. אמרו לו, אבל הואיל וזכה באישה לא יזכה בנכסים? הרי ראינו שזכה הבעל במציאתה, במעשה ידיה, בהפרת נדריה באופן בלעדי. אז האם הוא לא יזכה בנכסים שתקנו חכמים שהוא יכול לאכול את פירותיהן בחייה? ואם כך, איך יכול להיות שהמכר שלה קיים?
ועל כך אמר להם רבן גמליאל, על החדשים אנו בושים, אלא שאתם מגלגלים עלינו את הישנים? דהיינו, על הנכסים החדשים שנפלו לאחרי שהיא ניסית. אנו בושים ותמאים על תקנת חכמים שהמחר שלה בטל, והבעל מוציא מיד הלקוחות, שהרי בסופו של דבר, בנכסי מילוג, גוף הנכסים שייך לאישה. ואתם רוצים לומר גם על הנכסים הישנים, שנפלו לה קודם הנישואים, שהיא מכרה אותם שהמחר יהיה בטל? זאת אומרת שלפי גרסת התוספתא, רבן גמליאל לא אמר את דבריו כמו שרבי יהודה גרס על נכסי מילוג שנפלו לבין האירוסין לנישואים והיא מכרה אותם בעודה מאורסת, כי יש הבדל ברור במידת זכאות הבעל בנכסים בין נשואה לבין ארוסה. אלא תשובתו של רבן גמליאל לחכמים מתייחסת לנכסי מילוג שנפלו לבין האירוסין לנישואים והיא מכרה אותם אחרי שנישאה. ומקשה על כך הגמרא והאננתנן, והרי שנינו במשנה שלנו, לגבי נכסים שנפלו לה לפני שלב הנישואין עד שלא ניסית וניסית ובא למכור את הנכסים, שעל זה רבן גמליאל אומר אם מכרה ונתנה קיים, ומלשון המשנה משמע שרק אם בדיעבד מכרה המחר קיים, מה שאין כן בלשון התוספתא שמשמע מדברי רבן גמליאל שהיא מוכרת ונותנת לכתחילה. מביאה לכך הגמרא שני תירוצים. תירוץ ראשון, אמר רב זביד, תנאי מוכרת ונותנת וקיים. דהיינו, נשנה את הגרסה במשנה ונתאים אותה לפי הגרסה של התוספתא שהיא מאוחרת למשנה ומבארת את המשנה, שהדין שהיא מוכרת ונותנת וקיים המחר לכתחילה. תירוץ שני, רב פאפה אמר לא קשיא, לא צריך לשנות את הנוסח של המשנה, ובכל זאת לא קשה ואין סתירה בין המשנה והתוספתא. הרבי יהודה אליבא דרבן גמליאל, הרבי חנינא בן עקביא אליבא דרבן גמליאל. הוא מסביר רש"י, המשנה שאמרה שהיא ממכרה, אז רק בדיעבד המחר קיים, נאמרה לפי שיטתו של רבי יהודה, שהוא סובר בדעת רבן גמליאל, שאפילו בעודה ארוסה לא תמכור לכתחילה. אז כל שכן בניסת, ורק אחר כך מוכרת את הנכסים, שיאמר רבן גמליאל, שלכתחילה לא תמכור. אבל רבי חנינא חולק על הבנת רבי יהודה בדברי רבן גמליאל, והוא מפורש בתוספתא את דעתו שבמקרה הזה היא יכולה למכור את הנכסים לכתחילה. דהיינו שדברי רבן גמליאל שנכסי מילוג שנפלו לה לפני הנישואין והיא מכרה אותם אחרי הנישואין שרק בדיעבד מכרה קיים, הם לפי הבנת רבי יהודה שרבן גמליאל סובר כמו בית הלל, שאפילו אם היא מכרה את הנכסים בעודה מאורסת המחר קיים רק בדיעבד, ולכן ברור שאם היא מכרה אותם אחרי שנישאה ודאי שלכתחילה לא תמכור ורק בדיעבד המחר קיים. וגרסת התוספתא לעומת זאת הולכת בשיטת רבי חנינא בן עקביא, שמוכרת לכתחילה את הנכסים שנפלו לה לפני הנישואין, וזה לא משנה אם היא מוכרת בשעה שהיא מאורסת או בשעה שהיא נשואה. וכשעל כך הגמרא, ורבי חנינא בן עקביא כבית שמאי, האם הוא סובר כדעת בית שמאי שנדחו מהלכה שבעודה מאורסת מותר לה לכתחילה למכור את הנכסים? מתרצת הגמרא הכי כאמר, כך צריך להסביר את דברי רבי חנינא בן עקביא, שלא נחלקו בית שמאי ובית הלל על דבר זה, אלא לכתחילה גם לפי בית הלל מותר לאישה למכור את הנכסים בשלב האירוסין. וכך מסתדר את דעתו של רבי חנינא עם דברי בית הלל. ומביאה הגמרא פסיקת הלכה, רב ושמואל דאמר את הוויו, שניהם פסקו בין שנפלו לה הנכסים עד שלא נתערסה, בין שנפלו לה הנכסים מי שנתערסה וניסית ואחר כך מכרה את הנכסים, אז הדין שהבעל מוציא מיד הלקוחות. מקשה לכך הגמרא, כמן, כשיטת מי פסקו רב ושמואל, דלא כרבי יהודה ולא כרבי חנינא בן עקביא, שהרי לפי דברי שניהם המחר קיים, בין אם לגרסת רבי חנינא שהמחר קיים לכתחילה, בין אם לפי גרסת רבי יהודה שהמחר קיים רק בדיעבד. אז כמי סברו רב ושמואל שאמרו שאם מכרה את הנכסים אחרי שניסית הבעל מוציא מיד הלקוחות? מתרצת הגמרא, אינו דאמרי, רב ושמואל אמרו כי רבותינו דתניא, שכך שנינו בתוספתא, רבותינו חזרו ונמנו, עשו הצבעה חוזרת וקבעו להלכה שבין שנפלו לה הנכסים עד שלא תתארס ובין שנפלו לה מי שנתארסה וניסית ואחר כך מכרה את הנכסים, הבעל מוציא מיד הלקוחות. ציטוט מהמשנה, מי שניסית אלו ואלו מודים שהבעל מוציא מיד הלקוחות. ומקשה הגמרא, לימא תנינא, האם המשנה שלנו אומרת לתקנת אושה? דאמר רבי יוסי ברבי חנינא, באושה התקינו האישה שמכרה בנכסי מלוג בחיי בעלה ומתה, שהבעל מוציא מיד הלקוחות. ואם זו כוונת המשנה, לשם מה היו צריכים הסנדרין באושה לתקן את הדבר? מבארת הגמרא, מתניתין בחייה ולפירות, תקנת אושה בגופה של קרקע ולאחר מיתה. ומסביר רש"י שהמשנה דיברה שהאישה מכרה את הנכסים בחייה, ואז הדין שהבעל מוציא מיד הלקוחות כדי לאכול את הפירות בחייה. אבל בשלב הזה, לפני שהייתה את תקנת אושה, הדין היה שלאחר מות האישה יחזיר הבעל את הקרקע ללוקח, שהרי בנכסי מילוג גוף הקרקע שייך לאישה והיא מכרה את זה ללוקח. ואחר כך תקנו הסנדרין באושה שהבעל קנה את הקרקע לא רק לעניין פירות
אלא אפילו את גוף הקרקע, ולכן לאחר מיטת אשתו יורש הבעל את הקרקע. ציטוט מהמשנה, רבי שמעון חולק בין נכסים לנכסים, ושואלת הגמרא, אלו הם נכסים ידועים ואלו הם נכסים שאינם ידועים? עונה על כך, אמר רבי יוסף ברבי חנינה, נכסים ידועים הכוונה מקרקעי, נכסים שאינם ידועים הכוונה למטלטלין. ובגלל שמקרקעי זה נכסים ידועים, אז אנחנו אומרים שעל מנת אותם נכסים נשא אותה הבעל לאישה, ולפיכך המכר שלה בטל, שהרי היה הבעל מצפה שטיפול לאותה ירושה. אבל מטלטלין, שהם נכסים שאינם ידועים לבעל, הוא לא ציפה שהם יפלו בירושה, ולכן מכרה בהם קיים. ורבי יוחנן לעומת זאת אמר, אלו ואלו ידועים הן. גם המטלטלים כמו המקרקעי, הם נכסים שהיו ידועים לבעל, והוא ציפה שיפלו לו בירושה. ומה שאמר רבי שמעון, ואלו הם נכסים שאינם ידועים, הכוונה למקרה, כל שיושבת כאן ונפלו לנכסים במדינת הים. ומסתבר שהנכסים כאלה, הבעל לא יכול היה לדעת, ולכן הוא גם לא ציפה שהם יפלו לו בירושה. מביא הגמרא סייעתא לדברי רבי יוחנן, תניא נמי אחי, שנינו כך גם בברייתא. אלו הם שאינם ידועים, כל שיושבת כאן ונפלו לנכסים במדינת הים. עד לכאן דף ע"ח.